שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נלמד על הקשר שבין הערכים עצמיים, וקטורים עצמיים וכולי של מטריצה M, לבין זה של אופרטור המוגדר באמצעות המטריצה M. איך הוא מוגדר? T של A שווה M כפול A. בואו נתחיל. אז שוב, התזכורות שלנו עבור איזושהי מטריצה A מסדר n על n, פולינום אופייני, f של למדה שווה למדה i מינוס a דטרמיננט, למדה 1 ערך עצמי ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא תמיד מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש של הפולינום האופייני נקרא ריבוי אלגברי. סכום כל הערכים העצמיים זה היקבע של a, וההיקבע שווה למינוס a n מינוס 1, מכפלת כל הערכים העצמיים שווה לדטרמיננטה של a, והדטרמיננטה שווה למינוס 1 בחזקת n כפול a0. אלו שניהם כמובן מקדמים מתאימים בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי שזה n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i ותמיד גדול שווה מ-1. למדה 1 שווה 0 ערך עצמי של a ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי שווה ל-n פחות הדרגה של a. משפט קיילי-המילטון אומר ש-a מאפסת את הפולינום האופייני שלה, משפטי לחסון, a לחסינה אם ורק אם. קיים בסיס ל-fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, a לחסינה מעל f אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, ואחרון, a לחסינה מעל f אם ורק אם כל הערכים העצמיים ב-f ולכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ראינו גם תנאי מספיק ללחסון, לא הכרחי, ל-a יש n ערכים עצמיים שונים. והנה נתחיל בשיעור הזה מדוגמה. מצאו את הוקטורים העצמיים של המטריצה 1, 2, 3, מינוס 4, קראנו לה M. בואו נמצא פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ואז נוכל למצוא וקטורים עצמיים. פולינום אופייני, זוכרים למטריצות מסדר 2, יש לנו קיצור. פולינום אופייני יהיה שווה למדה בריבוע מינוס טרייס M כפול למדה ועוד הדטרמיננטה. ההיקבע היא מינוס 3, לכן זה למדה בריבוע, ועוד 3 למדה, דטרמיננטה מינוס 10, לכן מינוס 10. מפרקים לגורמים, מקבלים למדה ועוד 5, למדה מינוס 2, ולכן הערכים העצמיים הם למדה 1 מינוס 5, למדה 2 הוא 2. בואו נמצא וקטורים עצמיים. עבור למדה 1 שהוא מינוס 5, אנחנו פותרים m מינוס מינוס 5i כפול x שווה ל-0, n ועוד 5i זו המטריצה הזאת, נדרג, נקבל 3, 1, 0, 0, לא לשכוח לפתור את המערכת ההומוגנית, 3a ועוד b שווה ל-0, לכן פתרון כללי a, b, a מינוס 3a, מוציאים a החוצה, ומקבלים 1 מינוס 3. כלומר, בסיס למרחב העצמי של מינוס 5 הוא 1 מינוס 3. את אותו דבר עכשיו נעשה עבור למדה שווה 2. אז הנה הנתונים שלנו, עכשיו אנחנו פותרים. m מינוס 2i כפול x שווה ל-0. המטריצה m מינוס 2i זו המטריצה הזו. כמובן נדרג. המשוואות a מינוס 2b שווה ל-0. ab זה 2b, b מוציאים b החוצה 2, 1. לכן בסיס למרחב העצמי של 2 הוא 2, 1. סיימנו לנתח את המטריצה m. עכשיו שימו לב לסעיף ב'. נגדיר אופרטור ליניארי t מ-r22 ל-r22 על ידי t של a שווה m כפול a. ואנחנו רוצים למצוא את הוקטורים העצמיים הפעם של t. ושימו לב, האופרטור t של a שווה ל-ma, המטריצה m שנמצאת פה, זו אותה מטריצה m שנמצאת פה, שעבורה אנחנו כבר יודעים ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. נשים בצד ונבנה מטריצה מייצגת ל-t כדי שנוכל ממנה למצוא וקטורים עצמיים וכן הלאה. נבנה כמובן את המייצגת לפי סטנדרטי וזכרו, עשינו את זה בסרטון קודם. הנה m, t של a שווה ל-ma וכבר ראינו, המטריצה המייצגת את t לפי הבסיס הסטנדרטי זאת המטריצה הזאת. ראינו גם שהפולינום האופייני של te, למדה i מינוס te דטרמיננט שווה למדה ועוד 5 בריבוע, למדה מינוס 2 בריבוע. את זה ראינו בסרטון קודם. לכו קצת אחורה וחפשו. עוד ראינו למדה 1 שווה מינוס 5 ערך עצמי, למדה 2 שווה 2, גם הוא ערך עצמי.
כל אחד מריבוי אלגברי 2, כל אחד מופיע פעמיים. ראינו גם וקטורים עצמיים, את כל החשבונות האלה כבר עשינו בעבר, אני כותבת אותם פה זריז. בסיס למרחב העצמי של מינוס 5 זה 1, 0, מינוס 3, 0, 0, 1, 0, מינוס 3, בסיס למרחב העצמי של 2 זה 2, 0, 1, 0 ו-0, 2, 0, 1. שימו לב, האופרטור הוא מ-R2, 2 ל-R2, 2, לכן הוקטורים העצמיים הן מטריצות מסדר 2 על 2. עכשיו בואו נחזור חזרה למה שראינו עבור המטריצה M. M שזה 1, 2, 3 מינוס 4, אותה אחת שכתובה לי פה. ראינו פולינום אופייני למדה ועוד 5 כפול למדה מינוס 2, והנה מה שראינו, בסיס למרחב העצמי. 1, למדה 1 שווה מינוס 5, למדה 2 שווה 2, כל אחד מריבוי אלגברי 1, והנה בסיסים למרחבים העצמיים. את כל זה פתרנו בסעיף א'. עכשיו שימו לב לקשר בין מה שכתוב למעלה עבור האופרטור T, שמוגדר באמצעות המטריצה M, לבין מה שקיבלנו כאן בסעיף א' עבור המטריצה M. דבר ראשון, למדה 1 שווה מינוס 5 עבור T, למדה 1 שווה מינוס 5 עבור M. למדה 2 שווה 2 עבור T, למדה 2 שווה 2 עבור M. אותם ערכים עצמיים. אבל כאן כל אחד מריבוי אלגברי 2, כאן כל אחד מריבוי אלגברי 1. זה לא הכל, שימו לב לזה. הנה וקטור עצמי עבור מינוס 5, 1 מינוס 3. שימו לב איך נראה וקטור עצמי עבור T. זו מטריצה שהעמודה הראשונה היא 1 מינוס 3 בדיוק כמו פה, והעמודה השנייה היא 0. ואיך נראה הוקטור העצמי השני כאן בבסיס? העמודה הראשונה היא 0 והשנייה היא 1 מינוס 3. כלומר, בנינו שתי מטריצות. העמודה הראשונה זה וקטור עצמי של M, העמודה השנייה 0. במטריצה הבאה, העמודה הראשונה היא 0 והעמודה השנייה היא וקטור עצמי של M. וזה נותן לי וקטורים עצמיים עבור T. ושימו לב, עבור המרחב העצמי של 2 קורה אותו דבר. אנחנו לוקחים את הוקטור 2, 1, שמים אותו כעמודה ראשונה, עמודה שנייה אפסים, ושימו לב מה קורה פה. העמודה הראשונה אפסים, העמודה השנייה היא 2, 1. וואו, אם אני יודעת דברים על M, במיידית אני רואה דברים עבור T. בואו נעשה את זה באופן כללי. שימו לב לריבועים הגיאומטריים. כאן ריבוי גיאומטרי 2, וכאן יצא ריבוי גיאומטרי 1. מה זה השתיים הזה? סדר המטריצות. בואו נסתכל על המקרה הכללי. T מ-R22 ל-R22 מוגדר על ידי T של A שווה ל-MA. MA זו שהיא מטריצה מסדר 2 על 2. לכן כשמפעילים T על A מקבלים מטריצה 2 על 2. מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו? הוכיחו שאם למדה 1 ב-R, אנחנו הכל מעל R, הוא ערך עצמי של M מריבוי גיאומטרי 1, עם וקטור עצמי VAB ב-R2 עבור המטריצה M, הוקטורים העצמיים נמצאים ב-R2. לכן יש לי למדה 1 ערך עצמי, והוקטור עצמי הוא עמודה ב-R2. את זה אני יודעת. אם זה קורה, אז אני רוצה להוכיח שלמדה 1 הוא ערך עצמי של T מריבוי גיאומטרי לפחות 2. אם פה מופיע לפחות 1, מריבוי גיאומטרי 1, פה הוא יופיע מריבוי גיאומטרי לפחות 2. למה זה יקרה? כי מהוקטור העצמי הזה אני יכולה לבנות לפחות 2 וקטורים עצמיים עבור T שהם בלתי תלויים. בואו נראה איך עושים את זה. בדוגמה קיבלנו רמז איך זה אמור להיראות. אם כך, מה אנחנו יודעים? מהנתון אנחנו יודעים ש-M כפול AB שווה למדה 1 כפול AB, כי AB הוא וקטור עצמי של M עם ערך עצמי למדה 1. M כפול AB שווה למדה 1 AB, MV שווה למדה 1 V. כתיבה קצת יותר מקוצרת. עכשיו ראינו איך לבנות וקטורים עצמיים עבור T. נסתכל על המטריצה A מהצורה
AB עמודה ראשונה, 0, 0 עמודה שנייה. כלומר, העמודה הראשונה היא V, העמודה השנייה, עמודת אפסים. זוכרים? ככה היה לנו בסעיף ב'. עכשיו בואו נחשב T של A. מה זה T של A? T של A שווה MA. T של A שווה ל-M כפול A. הנה A נציב. רגע, במקום AB 0, 0 בואו נכתוב את זה קצת יותר נוח. העמודה הראשונה נקראת V, העמודה השנייה 0. שימו לב, זו עמודה ראשונה, זו עמודה שנייה. איך כופלים מטריצה? 1 כפול השנייה. M כפול העמודה הראשונה ייתן לי את העמודה הראשונה בתוצאה. M כפול העמודה השנייה ייתן לי את העמודה השנייה בתוצאה. אבל רגע, מה זה MV? כתוב לי. MV שווה למדה 1V, לכן פה יהיה כתוב למדה 1V. מה זה M0? 0. לכן קיבלנו למדה 1V עמודה ו-0 עמודה. רגע, אז למדה 1 כופל את העמודה הראשונה, העמודה השנייה היא 0, בואו נוציא למדה 1 מחוץ למטריצה. וקיבלנו למדה 1 כפול V0, שזה, אבל V0, עמודה V זה AB, עמודת אפסים זה 0, 0, זו בדיוק A. שימו לב מה קיבלנו. T של A שווה למדה 1A. מה זה אומר לי? נכון, זה בדיוק אומר שלמדה 1 הוא ערך עצמי של T, ו-A, B, 0, 0, כלומר המטריצה A היא וקטור עצמי מתאים. לא לשכוח. V הוא וקטור עצמי, ולכן הוא שונה מ-0, A, B לא שניהם 0, ולכן גם פה המטריצה A, 0, B, 0 היא לא שווה ל-0, והיא נחשבת וקטור עצמי. רגע, באותו אופן, למה לכתוב את זה כעמודה ראשונה? בואו נכתוב כעמודה שנייה. נקבל באותו אופן, לא נראה את כל החשבון, שאם אני אקח את M ואני אכפול בעמודת אפסים AB, אני אקבל בדיוק עם אותו חשבון, למדה 1 כפול, פה עמודת אפסים ופה עמודה AB. גם 0A, 0B היא מטריצה שהיא וקטור עצמי של האופרטור T. ולכן, אם אני מסתכלת עכשיו על שתי המטריצות שקיבלתי, A0B0, 0A0B, אלו שתי מטריצות בלתי תלויות לינארית שהם וקטורים עצמיים של למדה 1. ולכן הריבוי הגיאומטרי של למדה 1 הוא לפחות 2. למה לפחות? כי שני וקטורים עצמיים בלתי תלויים אני כבר מצאתי, אולי יש עוד, לא יודעת, אבל 2 כבר מצאנו, לכן זה לפחות 2. מוקטור עצמי 1 של M, אני מיידית בונה 2 של T. עכשיו שימו לב, אנחנו עדיין עם אותו אופרטור, רק הפעם מ-FNN ל-FNN, T של A שווה ל-MA, ומי זו M הפעם? נכון, זו מטריצה, N על N עם איברים בשדה F. עכשיו אנחנו עושים הכללה של סעיף ג'. מה אנחנו רוצים לכתוב כאן? אנחנו רוצים להוכיח שאם למדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של M בריבוי גיאומטרי K, אז למדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של T מריבוי גיאומטרי לפחות N כפול K. אם פה יש לי K בטל ב-M עבור למדה 1, ב-T יהיה לי N כפול K בטל. לכן הריבוי הגיאומטרי יהיה לפחות NK. איך נעשה את זה? בדיוק באותו רעיון שראינו בדוגמה. רק הפעם יש לנו מטריצות N על N ויש לנו ריבוי גיאומטרי K. אז בואו נעשה את הבנייה. אז אנחנו יודעים, מאחר ולמדה 1 הוא ערך עצמי של M מריבוי גיאומטרי K, זה אומר, יש לי V1 עד VK בסיס, מוכל ב-FN, של K וקטורים עצמיים בלתי תלויים של למדה 1, בסיס למרחב העצמי של למדה 1. למה K? כי זה הריבוי הגיאומטרי. מה כל וקטור כזה ב-B מקיים? נכון, M כפול VJ שווה למדה 1 כפול VJ, הם כולם וקטורים עצמיים של למדה 1, לכל K, לכל J מ-1 עד K. כולם מקיימים את זה. עכשיו, עם האינפורמציה הזו, נעשה את הבנייה שעשינו קודם.
נבנה n כפול k מטריצות בלתי תלויות ב-fnn באופן הבא. זוכרים? לוקחים וקטור עצמי אחד, שמים אותו פעם בעמודה הראשונה, פעם בעמודה השנייה וכן הלאה. הנה, לקחתי את v1, עמודה ראשונה, כל שאר העמודות אפסים. עכשיו שמתי אותו עמודה השנייה, כל השאר אפסים, וככה אני ממשיכה. כמה כאלה אני יכולה לבנות? נכון, עד ש-v1 עומד כעמודה האחרונה. סך הכל יש לי n וקטורים עצמיים. עבור האופרטור t שבניתי רק מהעמודה v1. מה אני אעשה עכשיו? נכון, את אותו דבר עם v2. הנה n הוקטורים העצמיים שאני אוכל לבנות באמצעות v2. v2 כעמודה הראשונה, v2 כעמודה השנייה, ככה ממשיכים, v2 כעמודה האחרונה. כמה כאלה בניתי? n. ואני יכולה לעשות את זה שוב ושוב ושוב. כמה פעמים? k פעמים. ואז קיבלתי שמכל vj אני מייצרת n מטריצות שכולן בטל. n האלה בטל, ה-n האלה בטל וכן הלאה. מאוד קל להשתכנע, כי כל פעם העמודות נמצאות במקום אחר. רגע, אז סך הכל יש לי nk מטריצות. לא קשה להשתכנע שאם נאחד את כולם ביחד, גם הן יהיו בלתי תלויות. נכון, את זה עוד צריך לבדוק. למה זה יהיה נכון? זה ינבע מהעובדה ש-v1 ו-v2 וכן הלאה הם בלתי תלויים ליניארית, ולכן כל ה-nk מטריצות האלה הן בלתי תלויות ליניארית. ולכן קיבלתי שלמדה 1 הוא ערך עצמי של t, עם ריבוי גיאומטרי לפחות nk, כי לפחות nk וקטורים עצמיים בלתי תלויים כבר הצלחתי לבנות. ועכשיו עוברים לסעיף הבא, אנחנו שוב עם אותם נתונים, של המקרה הכללי, fnn, t של a שווה ל-ma, ו-m מטריצה n על n, הכל מאלף. הפעם אנחנו רוצים להוכיח שאם m לחסינה, אז גם t לחסין. אם המטריצה הזו לחסינה, מיידית אני יודעת שגם האופרטור שלי יהיה לחסין. למה זה נכון? טוב, הפעם כבר נשתמש במה שעשינו בקיצור. אז הנה, המטריצה m לחסינה, לכן קיים בסיס של fn המורכב מ-n וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית של m. ראינו בסעיף ד' שמכל וקטור אחד כזה, וקטור עצמי של m, אני יכולה לבנות n מטריצות בלתי תלויות ליניארית עבור הערך העצמי שהם וקטורים עצמיים. אם כך, ל-t יהיו לפחות n כפול n ששווה ל-n בריבוע וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית ב-fnn. מכל וקטור עצמי אני מייצרת n. יש לי פה n וקטורים עצמיים בטל, יש לי פה n כפול n וקטורים עצמיים בטל. אבל רגע, המימד של fnn הוא n בריבוע, אז יותר מ-n בריבוע בטל אי אפשר למצוא, וה-n בריבוע האלה יהיו בסיס של fnn שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של t, ולכן t לחסין. בואו נראה דוגמה עם מספרים למה שאמרנו עכשיו. יש לי t מ-R3, 3 ל-R3, מוגדר על ידי t של a שווה ל-ma, כש-m היא המטריצה 3 על 3 הזאת. שימו לב, המימד של v הוא 9. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא בסיס של R3 המורכב כולו מוקטורים עצמיים של t. נכון, המימד של R3 הוא 9, לכן אנחנו מחפשים 9 מטריצות שיהיו בסיס ל-R3, אבל שיהיו וקטורים עצמיים של t. אם אני אדע ש-m לחסינה, אני אדע ש-t לחסין ואני אוכל למצוא. אמרו לי, מצאו, זה אומר שהוא קיים. אם כך, ראינו כבר בעבר שהפולינום האופייני של המטריצה הזאת, אני משתמשת בדברים שכבר חישבנו כדי לחסוך בחישובים, הפולינום האופייני היה למדה פלוס 2 בריבוע למדה מינוס 4, והערכים העצמיים אם כך הם מינוס 2 בריבוי אלגברי 2, 4 בריבוי אלגברי 1, בסיסים למרחבים העצמיים כבר חישבנו בעבר וגילינו.
בסיס עבור הערך העצמי מינוס 2 הוא 1, 1, 0, מינוס 1, 0, 1. בסיס עבור הערך העצמי 4, עבור המרחב העצמי של 4 יהיה 1, 1, 2. את זה כבר חישבנו בעבר. עכשיו, באמצעות הבסיסים האלה, המטריצה M לחסינה, כי יש לי פה בסיס של R3 שמורכב משלושה וקטורים עצמיים של M, בגלל ש-M לחסינה, לפי מה שראינו בסעיף ה', גם T לחסין. כלומר, אכן יש לי בסיס של המטריצות 3 על 3, שיהיה מורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. מה נשאר לנו לעשות? לבנות את 9 המטריצות, אבל לא צריך לחשב אותם, אנחנו כבר יודעים לבנות אותן רק ממה שחישבנו פה. ניתחנו מטריצה 3 על 3, קיבלנו 3 וקטורים עצמיים בלתי תלויים, עכשיו נבנה 9 מטריצות שיהיו בסיס של המטריצות 3 על 3 המורכב מוקטורים עצמיים של T. איך בונים? כבר ראינו. הנה 9 המטריצות שיהיו בסיס. באמצעות 1, 1, 0 נבנה 3 מטריצות. נכתוב את 1, 1, 0 כעמודה ראשונה, כעמודה שנייה, כעמודה שלישית. שאר העמודות 0. הלאה, נעבור לבא בתור, מינוס 1, 0, 1. נבנה באמצעותו 3 מטריצות נוספות. פעם עמודה ראשונה, פעם עמודה שנייה, פעם עמודה שלישית, כל שאר העמודות הן 0. ועוברים לאחרון, 1, 1, 2. פעם עמודה ראשונה, עמודה שנייה, עמודה שלישית, כל שאר העמודות הן 0, והנה לכם 9 מטריצות בלתי תלויות ליניארית, כל אחת מהן היא וקטור עצמי של T. 6 הראשונות מתאימות לערך העצמי מינוס 2, 3 האחרונות לערך העצמי 4. הצלחנו לעשות משהו מסדר 9 באמצעות משהו מסדר 3. זה הקשר שיש בין מטריצה M לבין T של A שווה ל-MA. זהו חברים, סיימנו להפעם וניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.